טוב, יאללה, אודי, אתה לא יכול לשקף פה כל היום. בוא נצא החוצה, ננשום קצת אוויר. מה יעזור לי אוויר? קדימה, נו. זה התור שלך להיות במקולת. בשביל מה? בשביל למכור עוד טילון לתבורים? מה הטעם? טוב, אודי, יאללה, קום. לא, ברצינות, כי אני צריכה שתעזור לי גם בשיעורים באנגלית. וואי, שמעתם פעם איזה מבטא יפה יש לאגם באנגלית? אני לא מבינה, אתה גמרת איתה. איזו טעות איומה. מה הטעות? אתה באמת רוצה להיות חלק מהמשפחה הפלצנית הזאת? כן, כן. לא, אין לתאר. טוב, אודי, תקשיבי, בטח סתם כועסת עכשיו. תן לה יום יומיים, היא תירגע, ואז תנסה להתקשר אליה. ניסיתי אותה כבר 6 פעמים, ואז היא חסמה לי את המספר. או, שלום. מה, נו, מה קורה? מה, עוד לא הלכת? אתה אחר? לא, לא, יש לי עוד כמה דקות. תקשיבו, אני צריך את העזרה שלכם. מי בא לחמם אותי באיזה משחק? יואו, לירון, תקשיב, אתה גמרת אותנו. אנחנו שיחקנו 3 שעות אתמול. בסדר, אתמול זה אתמול, אני מרגיש ממש חלוד היום. חלוד? אתה הקפצת כדור 3 שעות מול הבית שלו, ואז שיחקת כדורגל עוד 5 שעות. נו, בבקשה, נו, אני רוצה להגיע עם ביטחון. טוב, לכו שניכם, אני אשאר פה לשמור על הדיכאוני הזה. ביי. ביי. אודי, אם אתה צריך משהו, אז תקרא לי. אני לא צריך כלום אם אין לי את הגן. טוב! יא כוכב! לירון, אתה לא חם, אתה אש! מה, אתם עושים צחוק? תגידו לי, זה היה הגול הכי קל של השנה. טוב שלא פינית לי את השער. אחרי, צחקי ברצינות, נו. טוב, נו. יאללה, צחק. יס! אתם רואים? אמרתי לכם שאני לא בפוקוס, אין לי הגנה. טוב, נו, מה אתה מגזים? אני לא בפוקוס, אני הגנה. רצית להתאמן, לא? כן, יאללה. לירון. מי זה היורש של מסי הזה? מי? טוב. לירון ביטון ממציא את הכדורגל הישראלי מחדש. מה, לירון, מה קרה? לא, הכל טוב, שנייה. לירון, לירון. היי. מה יש? Yeah.